בוקר טוב. ממש יפה שלמעשה את המים אנחנו נסיים היום, כן, ובאמת אנחנו נסיים עם המסעות האלה, ובעזרת השם מחר אנחנו השיעור יהיה במקום הרגיל, בזמן הרגיל. יופי. נחזור עוד פעם. אם כן, כן, היום זה יהיה שיעור קצר, רק נסיים את המאמר. בעזרת השם, מחר אנחנו נתחיל מיימר חדש, מיימר, אני לדיידי עוד לא החלטתי איזה אני לדיידי, אבל נתחיל אני לדיידי, יש לי מחשבה אולי אני לדיידי תופשין יוד בייז אולי, אבל נראה. אנחנו אוחזים פה במיימר, כאמור לאל, שהמיימר הזה, בעצם זה, יש בבסיס מיימר של הרבי הרש"ב, מתוף רש"ט, והרבי הוסיף לו, כמובן יש שינויים גם באמצע המאמר, זה בלימוד השני שלנו, בפעם השנייה, השלישית, שנלמד את המאמר, בעזרת השם בשנים אחרות, אז אנחנו בעזרת השם בלי נדר, נעיין יותר לראות את נקודות ההבדל ונקודות החידוש של הרבי על, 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 על העניין. אבל הפעם אנחנו נסתפק בכך, וכן, יש את המיימר של הרבי רש"ב, שהרבי הוסיף עליו פתיחה וסיום, ועשה ממנו מדיבור המתחיל, זכור הווי, מה היה לנו, ונהיה הדיבור המתחיל, אלה מעשה בני ישראל. אנחנו למדנו את כל המאמר, וכעת אנחנו באים ליישב את הקושיות הראשונות. זאת אומרת, בעצם אם נסתכל בגוף המאמר, יש לנו מדובר על המושג של זיכרון. זיכרון, יש את המצב, איך שהדברים הם, יש את הדברים איך שהם בעולם האצילות, ששם אנחנו קוראים לזה זיכרון, אבל בעצם זה לא זיכרון, זה לא שייך עניין של שכחה. ובאצילס, בעולם האצילות, הפירוש הוא, שק, מה זה שכחה או לא שכחה? קדוש ברוך הוא לא במצב שכחה. אצלי, הקדוש ברוך הוא לא נמצא במצב של שכחה. אנחנו מחוברים בצורה חווייתית באלוקות. ומכיוון שאנחנו נמצאים, שלמעשה בני ישראל בזמן הגלות, בני ישראל נמצאים במצב לא כזה, במצב של פנים בפנים, אז לכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא זכור הווי ימי אלן. אבל שם טוב אומר, איפה המה שלנו? מה העניין שלו זה פנימיות? מה העניין הוא פנימיות? והמה הזה של הפנימיות, הדברים איך שהם, זה מתחיל ככה קודם בעולמות, בעולם האצילות זה ככה, עולם האצילות זה בחינת מה? ביטול מוחלט, עדר תפיסת מקום שלנו בצורה אישית, אנחנו לא הנושא, זה בעצם העניין, אנחנו לא הנושא, הנושא זה רק הקדוש ברוך הוא, יש חסד, יש גבורה, אבל אנחנו לא הנושא, זה אנחנו לא הנושא האמיתי, באופן אמיתי, זה לא רזה כזאת, סליחה, אני פה לא הנושא, אלא זה באמת אנחנו לא הנושא, בעצם אין נושא, יש רק נושא אחד, רק הקדוש ברוך הוא, בעולם הבריאה, ודנו בזה בעריכות, איך שנהיה צמצום, על ידי הצמצום, על ידי בחינת מסע, והערכנו בהר בעניין הזה בעולם הבריאה, שם והלאה מתחיל נושאים אחרים, עד שבעצם מגיעים לעולם הזה, ובעולם הזה יש רק נושא אחד, אני. זה הנושא, אנחנו הופכים להיות הנושא. כן, זה בעולמות. אבל הנשמה, גם איך שהיא יורדת למטה, היא גם באופן של מה.
זה הבסיס, זה הנשמה בעצם. זה הנשמה. כן? זה הבסיס של הנשמה. שהיא באופן כזה. זה לא יהיה. אז זה לא נשמה. כן? אז אני יודע מה, אז זה חתול סיאמי. אם זה לא, אם זה לא זה. זה הנשמה. אז זה נשמה שעושה את זה בעולם הזה, ובעולם הזה, ובעולם הזה, ובעולם הזה. אבל זה נשמה. נשמה נשארת נשמה. ואומנה, בכל זאת, יכול להיות שהנשמה תהיה בבחינת גלות. היא תהיה בבחינת סמקיף. זה המצב שלנו. זה מה שאנחנו אומרים. סחורה וימיה היה לנו. קודם מסביר את כל עניין הגאולה שבזה. אחר מכן אנחנו עוברים להסביר איך זה קורה, שיש מציאות כזאת שאנחנו קיימת. ובעצם אומר הרב, זה מתחיל, הכל מתחיל במקום כזה, ברגעים הכי יפים והכי קדושים. גם, הוא מביא את העניין הזה להצילס, זה לא בהצילס, להצילס יש גם קליפה. וקוראים לה ראומה, ופילג שהוא שמע, ראומה. זה הפילג של, של, של המה. יש מה? יש ראומה. מה זה ראומה? זה ש... זה עוד פעם, זה לא, לא בצורה גואלית. זה לא בצורה גואלית כזאת. חבר'ה, תסתכלו עליי, גמרת שעס פעמיים היום. כן? ואני לא רוצה ש... אבל אל תספרו לאף אחד. לא, לא, זה לא מפון כזה. זה אני בביטול... והשם הוא הנושא, אבל אני יודע שאני כזה. אני מודע לזה. זה אצלי במודעות, זה תופס מקום העניין. זאת אומרת, זה ההתחלה של אני הנושא. ככה זה יכול לרדת ולרדת ולרדת ולרדת. ויש בזה שני דברים. יש איך ש... והמה הזה, המה דלום הזה, הוא הבסיס של קליפה. שם זה מתחיל להיות, שם זה מתחיל הקליפה. ובסוף זה מגיע למקום כזה, שבעצם הקליפה הזאת מעלימה לגמרי, הנושא החלופי מעלים על הנושא האמיתי. בנשמה יש את הנושא האמיתי, אבל הנושא החלופי, לאט לאט יכול להגיע למקום כזה. שהוא מעלים, ולעיתים, וזה שתי דרגות שהרב דן עליהם, לעיתים זה באופן כזה, שהוא גם גוזל ויונק ממנו חיות, הוא מנצר את הסוג של טפיל, שמתפתם על חשבון המה האמיתי, וזה מה שכתוב, שופך דם, האדם באדם. אדם זה לשון ובגימטריה, מה? דם האדם, באדם, ברומה, דם של מה ברומה. אם כן, וזה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיתן לנו גם בזמן הזה, כן, גם בזמן הזה, שנמצאים במעמד ומצב נוראי כזה, של, במצב הזה שהנשמה נדחפה למעקיף, שיהיה לנו גם כן את ההשפעה של הדברים, שזה יהיה באופן שאור הסובב, אור המקיף, מסמן החיצונים, שיהיה לנו משם ההשפעה, אמנם זה לא ההשפעה באופן חווייתי, אבל שיהיה לנו את ההשפעה הזאת. וכאן אנחנו חזרנו בחזרה, הערתי, אמרתי, שצריך לומר, בדרך כלל יש את המושג הזה, של העולם, העולם אומר, כן, אל תראה בכותב התעניות, כן, כשמדם עושה תשובה, אז הוא צריך לעשות, על העבירות שלו, אז אחרי זה צריך, יש מספר תעניות שמתענים על כל עבירה ועבירה. אז בן אדם צריך לתענות, היא כתוב, היית עזר לבטו לפי ד' תעניסים, ואם הוא עבר יותר מג' פעומים, אז את היתר, את השארית על אותם פי ד' ועוד פי ד' ועוד פי ד', את השארית העודפת,
על הגימל פעמים, אז אותם הוא פונה בכסף. כן? ומדוע? כן, כוח. אין לנו כוח. אין לנו כוח, אז אנחנו פונים בכסף. אז העולם שואל, ומה קורה אם אין לו כסף גם כן? אין לו כוח, אין לו כוח. אין לך כוח? אין לך כסף? אז אל תחתן. אין גם, אז אל תחתן. בסדר, אוקיי, מה? זה הפריבילגיות של עשירים ושל חזקים. אבל אם אין לך לא את זה ולא את זה, אז בסדר, אז אין לך... תחתן. ככה העולם אומר. אבל הרב אומר, אין לך כוח, אין לך כיף, שוב אליו דאגה מועילה. זאת אומרת, שזה לא אנחנו. אנחנו אף פעם לא נמצאים באמת במצב די-אבדי. אנחנו תמיד נמצאים במקום כזה שאפשר שיהיה התגלות העמוקה ביותר, ועל דרך זה אני רוצה להגיד פה, שגם שאנחנו רואים שחור הווי מי היה לנו, אבל באמת, באמת יש פה איזושהי מדרגה, שגם במצב האומלל הזה, אז יש התגלות, התגלות נפלאה, ובעצם, כפי שהרב אמר, שדווקא במצבים האומללים האלה, דווקא בהם החפץ והרצון והשמחה האמיתית. טוב, ועכשיו בואו ניגש לסיומת. אם כן, הרב אמר, היה לנו כאן כמה שאלות, היה לנו, ואלה מסעי מסעי, מסע, מסע אחד. ואחרי זה היה לנו שאלה, וכתוב משה, מה וכתוב, למה וכתוב משה? כל התורה כולה זה הכל משה, מה פתאום פה דווקא זה מכתוב משה, אחרי זה יש מסעי, מוצא, למה צריך להיות פעמיים, ולמה זה בסדר הפוך, כן? ובכלל, מה, מהגאווה ומה שהיה היה? אמרנו, ועל השאלה הזאת הרי בקריר קינה אותה בשם, ובכלל עושה עניין, בכללות העניין. אמרנו שבעצם בכללות העניין הזה מונח כל הדבר. ברגע שאתה יודע למה זה, מה זה אומר, מה זה נוגע, ברגע שאתה יודע מה זה נוגע, הכל יסתדר ויתיישב במקום. אומר הרב, אנחנו כל הזמן נמצאים בבחינת יציאה ממצרים. אנחנו בעצם, גם בזמן הבית הראשון, גם בזמן הבית השני, היינו גם כן, היינו במצרים וגבולים. יצאו ממצרים, המסע הראשון, בסדר, ממצרים הזה יצאו, אבל נשארו במצרים, הכל זה מצרים, עד ירדן יריחו, עד שנגיע למצב של יריחו בעירות השם. כן, אומר לנו, מה זה מוצאים? מוצאים, המוצא שלי, זה מי אני, מה אני האמיתי שלי, האני האמיתי שלי של יהודי, זה מה? זה האני האמיתי של יהודים. ואנחנו צריכים להגיע למקום כזה, שמוצאיהם במסעיהם, במקום של המסעות האלה שלי, כן? במקום של המסעות האלה שלי, של היציאות האלה, דווקא שאני נמצא במקום נמוך ואני יוצא, אבל כל הזמן צריך להיות נרגש בי המוצא, המה, המציאות האמיתית. אבל נקרא את זה. אומר הרב, והעבודה במסעות, כן, אני בפסקה האחרונה, היינו בירידת הנשמה והתלבשותה במיצר הגוף בכלל, ובפרט בזמן המיצרים והלמות והסתרים, שבהגלויות הנה נתינת כוח על זה, מבחינת מוצאיהם. איך אני יכול לעשות את זה? מה זה פה? מה, צריך ללמד היפופוטם לעוף? אין? לקחת איזה סוס יאור וללמד אותו לעוף עם, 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 עם האוזניים? איך? לא, כן, כי הוא ציפור, אתה יכול ללמד לעוף. מישהו נמצא ב... ב, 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 ב המציאות שלו היא מציאות כפויה, כפויה. המציאות הזאת שאנחנו נמצאים במצב כזה, זה מציאות כפויה וצריך לשחרר, אני בכוחה של המציאות האמיתית, בכוחו של מוצאיהם, אני יכול ללכת במסעיהם, אני יכול לצאת מהמציאות האומללה שלי.
לשון וקומצה מים אשר לא יחסבו מימיו. שורש ועצם הנשמה, מה שבנשמה, על ידי המשכה ממוצאיהם למעשיהם, שנעשה זה על ידי בחינת משה שבכל אחד ואחד מישראל, ויכתוב משה, נתגלה מה גם בנשמה שבגוף, על ידי זה עובד עבודתו. שימו לב, התעכבנו ואני לא יודע אם אני מציץ את העניין. אומר פה הרב, בעצם זה על ידי משה רבינו, אנחנו צריכים לזכור את זה. כל הוידה שלנו היא על ידי משה, כל עבודה שלנו. אבל הוא כותב פה זה על ידי המשה שבכל אחד ואחד. ויכתוב משה, יש לנו את ה... תראו, אני יכול לבוא להגיד פה ככה, כן? אני יכול לבוא להגיד פה ככה, בכוח זה שיש בי את הנשמה, בכוח זה אני יכול לעשות את הדברים. אוקיי, אז זה מוצאים. זה מוצאים, אבל מה זה ויכתוב משה? מה זה ויכתוב משה? זאת אומרת, יש פה איזה כפילות בזה. אלא הנקודה היא שבעצם אנחנו צריכים לדעת שכל עניין של עבודה שבאנו, הכל זה בבחינת משה. יש את המשה שבתוכי, אבל זה משה שבתוכי. כן? זה משה שבתוכי, זה לא... זה, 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 זה לא... איזה... משה נותן לי את הדבר הזה. אבל הוא כותב פה שנעשה על ידי בחינת... ויכתוב משה על ידי בחינת משה שבכל אחד ואחד בישראל. אז איפה אני פה? אני צריך, אמרתי אתמול, לא צריך לתת את עצמי. לא להפריע למשה לתת את זה. אני אתן להגיד משהו, יש... השבירה אומר ככה, אומר שכתוב, הכל, אמרתי את זה פעם בשיעור, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. נו, אז מה אומר? מה אומר? סוג של... בגישור. מה יש לי בחיים? הכסף שלי זה מהקדוש ברוך הוא, הבריאות שלי זה מהקדוש ברוך הוא, המידות שלי הטובות הן מהקדוש ברוך הוא. מה יש לי בשלי? יש לי את הירס שומיים שלי, שאני השגתי בעשר אצבעותיי, בעמל ויגע. וזה מה שאז אומרים, כתוב הרי, הוא אומר, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. לא. גם היראת שמיים שלך זה גם מהקדוש, ותבין את זה, אם אתה לא מבין את זה, אז אתה סוג של אליל. זה גם הקדוש ברוך הוא. נו, אבל אז איך נקיים את שני הדברים, את השכל הפשוט ואת ה... באמת, גם יראת שמיים זה בידי שמיים. אבל הרי כתוב, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כן, שאני לא אפריע. אני צריך פשוט מאוד להסיר את ההפרעה. וזה מה שהכל, חוץ מיראת שמיים, זה העשר אצבעות שלי שהסרתי את ה... לא הפרעתי פה, וזה אני רוצה להגיד גם פה. הכל זה ויכתוב משה, משה כתב, משה כותב. מה זה בכוח? הבחינה של משה רבנו שבי, זה משה רבנו שבי, העשייה שלי. זה לא להפריע פה, לתת לזה, כי ברגע שאני, הדבר היחידי שמפריע למשה שבי, זה השבי, השבי, זה מה שמפריע. טוב, בוא נמשיך, זה סלסולון. ויכתוב משה, נתגלה בחינת מה? גם בנשמה שבגוף. ואז הוא כותב את זה. משה רבינו כותב את עצמו בנו, ואז מתגלה בתוך הנשמה, איך שהיא אצלי, כן? איך שהיא נמצאת בי, בזה, בתוך זה מתגלה בחינת הדרגה של מה של משה. ועל די זה עובד עבודתו, על די זה עובד עבודתו. והעבודה היא הנסיעה הבעלה ממטה למעלה. מעציהם למוצאיהם. מהמקום של המסע, אבל איפה המסע? המסע הוא למוצאיהם, אני הולך אל המוצא שלי. בכוחו של המוצא אני הולך, אבל איפה אני הולך? אני הולך אל המוצא. אני הולך לגלות בי את המה הזה.
ואין מקרא יוצא מדי פשוטו. המסעות של דור המדבר, במדבר העמים, כי מה שיש יכולת לאדם להמשיך מעד הנשמה בגילוי ולהתגבר על גופו ונפשו הבעמית, בפרט בזמן הגלות ודר הדיק ותדמשיך החושך כפול ומכופל זמן הניסיונות כנב, או על די מעשי אבות שהכניעו מקור הקליפות, על ידי שנסעו וחנו במדבר העמים לחש, שרף והקרב. אם כן, אנחנו צריכים לזכור את זה. עוד פעם, אני דיברתי אתמול, דיברתי על העניין הזה של מעשה אבות סימן לבנים, אם זה, כן, הפירוש הרמב"ן שם, כן, הרבי מביא את זה בשיחות, שזה רבותה ההיסטוריה חוזרת, או שזה נתינת כוח על העניין הזה, כן, זה החזית או נתינת כוח. הרבי התחיל להשתמש במושג אחר, במילה אחרת, התחיל להשתמש במושג הזה של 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 הטירניצריס, אלו הטירניצריס וטירם לא שני רואה, כן, תורה מלשון רע. אבל לא הספקתי לקרוא, מצטער, אני אקרא את זה אולי אחרי זה. ואם כן אז אומר לנו הרבי שהנקודה היא, עוד פעם, צריך לזכור, אנחנו עשינו מזה, זה כבר הפעם, מוצאם למסעם, מסעם למוצאם, משה שבי, הבי שבמשה, איך שאני יוצא מבי לבו, וזה, תשכח, אתה יודע, כשכתוב שמוצאם, מוצאם, מוצאם, אתה יודע שגם בני ישראל הלכו בשטח והסתובבו שם, אתה יודע? בני ישראל הלכו שם במדבר, במדבר העמים. אז אין מקרא יוצא מדי פשוטו. נכון, בדיוק, ואנחנו רוקמים את כל הפירושים, את הרמב"ן, ואת מה שאנחנו אומרים, ואת הירואה, וניצחיס. ודאי שהיה את הסיפור הזה, וזה לא במנותק הסיפור הזה מהמציאות. זה שיש בי עכשיו את האפשרות לעשות אסקאפיה, ולכבוש את עצמי, ולגלות את המציאות האמיתית שבי. זה היה בכוחם של אבותינו, שהסתובבו במדבר וקילו את הקליפות, הם כיסחו את הקליפות. וזה מה שכתוב פה. ויהי בנסוע, ויאמר משה, יפוץ אויביך ונסו משנאיך. כן, אז שבני ישראל שהלכו עם אהרון במדבר, הסתובבו וניקו אותו מנחשים והקרבים. אהרון היה מסדר את כל הדברים. ולכן גם הענפים, הם הגזע, אנחנו הענפים, ונכנעים אחר כך על ידי, רגע, הלו, סליחה. חלילה, חלילה. גם הענפים של הקליפות, את עיקרי הקליפות הם כיסחו, ואנחנו מכניעים את הענפים, את התוצאות של הקליפות, ולכן גם הענפים יהיו נכנעים אחר כך על ידי האדם במשך כל הדורות. על ידי אשר יכתובו שבכל אחד ואחד מוצאים למסעים, ואלה מסעים למוצאים, והיינו, על דרך כלל ופרט, עד אשר יבואו לירדן ירחו. כן, יש את הכלל שזה אמיתות העניין, דיברנו על זה, כן, נזכרת את זה גם אתמול, יש את הכלל שזה אמיתות העניין, אחרי יש את הפרטים, למדנו על זה בספרטן, מורח ודיין בעבודתו בפרט, ואחר כך רגולה הכללית, ביד משך צדקנו, שול למשמע אוזניו יפיח, ולמראה עיניו ישפוט, כי אם עריכו בירת הווה, ידי מורח ודיין, רגולה עתידה לבוא בגרה, בימינו, עד כאן הקופי הארף. אבל יש הערה משפטה. או, כן, אני ראיתי, לא הצלחתי לקרוא את זה, כן. מה, תגיד לי את זה, תקרא לי. נאמר במשה, שבית שבי, אולי זה מרמז, אולי שבית השוויון?
טוב, אני אסתכל, אולי אני אעיר מחר, זה בסדר, תראה לי, תצלם את זה ותשלח לי את זה, אני לא יודע איך להיכנס אחרי זה, בסדר, קוטי? יופי. רבי נון, תסגור בבקשה את ההקלטה, וניפרד בעודנו ידידים. יופי. אני...